שלוש רגלים תחוג לי בשנה, וחג הקציר ביקורי מעשיך אשר תזרע בשדה. חג הביקורים, או כשמו במקורות חג השבועות, אינו אחד משלושת החגים העתיקים והחשובים ביותר בעם ישראל. להבדיל מחגים יהודים אחרים, אותם קיימו יהודים איש איש בגלותו, חג הביקורים הוא חידוש המסורת של הבאת יבול האדמה לירושלים. מאז שחרב בית המקדש, חדלנו להעלות את ביקורינו לירושלים, ואנו חוגגים את הבאת הביקורים בטקסים. בחג השבועות אנו מעלים על נס את החקלאות, חג תנובת האדמה. אני מזמין את עמית, מרכז המשק, לברך על התנובה. ובינתיים, האבות מוזמנים להתכונן ליד שער הפרחים. עמית. ערב טוב וחג שמח לבית שדות ים ולאורחנו שבאו לחגוג איתנו את חג השבועות. כמו שציינו פה קודם, חג השבועות הוא חג חקלאי ואחד הרגלים. הוא מדגיש את החשיבות שעם ישראל ומסורת ישראל ייחסה לחקלאות כגורם מרכזי לשורשים שלנו בארץ ישראל. לא קל היום להיות חקלאי במדינת ישראל. הרעיון של מיכל קראוס, יושבת ראש מועצת החלב, שהתפרסם בידיעות אחרונות ערב אחד, על הקשיים של הרפתנים שפרוסים על מפת הארץ מיוטבתה ועד משגב עם, מתמצת את המצב. אנחנו בשדות ים, קיבוץ שהתבסס מהתחלה יותר על תעשייה ועשינו בחי, התעקשנו תמיד לקיים את החקלאות למרות תנאי ההתיישבות שלנו שלא הקל עלינו. אנו מאבדים שטחי גידולי שדה הרחק מהבית ומאבדים מטעים על אדמה חולית, ואנחנו ממשיכים להתעקש להיות חקלאים. השנה קטפנו את היבול הראשון מחממות האננס בהצלחה יתרה, ומתברר שזה גידול שמאוד מתאים לקרקע שלנו. השנה מסקנו את היבול הראשון מחלקת הזיתים הניסיונית בקסריה, והדרך עוד לפנינו. הגדלנו בשנתיים האחרונות את בתי הרשת לגידול בננות בעשרות רבות של אחוזים. בנינו בשנים האחרונות עוד סככות ברפת לרווחת הפרות, וזה משפיע על תנובת החלב. היום אישרנו השקעה בהצטרפות לתאגיד חקלאי גדול, בננות החוף, על מנת להשיג יתרון לגודל. אני מאחל לנו ולמדינת ישראל חקלאות פורחת, חדשנית ורווחית, שבעיקר מקיימת בכבוד את כל העובדים בה. חג שמח. חג השבועות הוא הזדמנות נהדרת לשלב את ענפי החקלאות המתפתחים של הקיבוץ יחד עם הביקורים האמיתיים, הילדים. אז לא רק ביקורי שדה, גם ביקורי אהבה. השנה נולדו בבית 26 תינוקות. אני מזמינה את האבות עם התינוקות שנולדו אלינו השנה, אחד אחרי השני, לעבור בשער הפרחים. Bye.
הפרדסים הגאים. כרמל בלס, בן שני ליעל ועוד. כרמל הנבון אוהב לרקוד, לנגן ולטייל. בעל עיניים ירוקות מהפנטות וחיוך יפה יפה. זוהי פרדס. רני וליטל, סבא יובל וסבתא דיטה בטוח מרוצים מספר הנכדים ההולך וגדל. מזו היא שופעת שמחת החיים. אלה גולד, בת שלישית לחני וג'ייסון, נסיכה אחרי שני בנים, עם עיני שקט גדולות וסקרניות, שאוהבת לשחק, לטייל ולרקוד. הללי לביט, בת בכורה לאגף ואיתן, מטיילת עם אמא בעגלול המשוכלל שבנה סבא מוטי, מסתקרנת, מתבוננת ועל העולם לומדת. יולי פרידלנסקי, יולי פרידלנסקי, בת שלישית לענבל ויפתח, ילדה טובה ונוחה עם אחיות בוגרות, חייכנית, מצחיקה ובטיולים כולם מחבקים ומנשקים אותה. דורון יגב, בת בכורה לשני ועמוס, נכדה לסבתא אור הלב ולסבא אמיר הגאים, הספיקה כבר לטייל בעולם ואותה כולם אוהבים. מתן ברעד, בן שלישי לדלית ואייל, נסיך בלונדיני ויפה תואר, אוהב לצחוק ולהשתולל עם אחיותיו הגדולות. סהר טל, בת בכורה לאורלינה ושחר, אוהבת לטייל עם סבתא רותי בקלנועית ולאט חן וחיוכים תמיד. נועם בר, בן שלישי לסיוון ועמיחי, תינוק צ'ינג'י יפהפה דומה לאחיו הגדולים, סקרן, חייכן ומתוק אמיתי. אלמוג ואריאל גלבוע, זוג תאומים לא להתבלבל, לחדווה ועמית נולדו חייכנים ומרוצים, עושים צחוקים עם האחיות הגדולות וכל בני הדודים. כרמל גונן, בת בכורה לבושמת ויובל, תינוקת מתוקה, ורדרדה ונופה, חלומה של כל אם, כזו ילדה מדהימה. יהודה כהן, בן שלי, שני לנועה ודודו, אח לאביגיל הבוגרת, ילד מסוק אמיתי שאוהב לצחוק, לצחול ואת העולם לגלות. אנ דקל, בת בכורה לניבה ועומר, נהנית חלק גדולות ולחיה עם נעימות למגע, כיף לנשק ולחבק את אנה מתוקה. אור אברמוביץ', בן בכור לענבל ועוד, אוהב לטייל עם אמא בקיבוץ ולהסתכל על הים מהמרפסת של סבא וסבתא. שחף קאופמן, בת בכורה לעדי ואייל, ילדה נבונה וחכמה, מבינה הכל, מסתגרנת, מחייכת וצוחקת המון. איתמר אסנאי, בן שני לעינת ואמיר, באולפן המוזיקה עם אחיו עומר מבלה, ועם אמא במנסה נהנה לטייל. לו אקרמן, בן שני לשרון ותום, אח ללב הגדולה, כל שתבקש לו יהי, נצר לבית המלכים, משפחת בן מלכי. יאן שבתאי, בן
השני לתום ואוהד, נסיך יפה תואר ואח של ארבל, דומה לסבתא אסתר כמו שתי טיפות מים. דניאלה סלע. בת שנייה למרב המאורי, תינוקת יפת עיניים אל כולם מחייכת, אחות לאריאל וביחד הן אח לצוות. שון בלד. בן שלישי לסמדר בצור. אחרי שתי נסיכות הגיע נסיך קסום. אנו מקווים ששון אוהב גם לישון. יער אמיר. בת שנייה לאלכסנדרה ונחשול, ממשיכה את שושלת אמיר היפה והמכובדת, דומה לאבא נחשול וכל כך מיוחדת. עומר אגוזי. בן בכור לשלי ומתן, תינוק אהוב, נוח ונעים, מסב נחת ושמחה להורים ולכל הסבים המאושרים. עומר הקטן פשוט מקסים. גיא בן צבי. ג'קי ורועי ממש עכשיו נולדה נסיכה בכורה, דור רביעי בשדות ים למשפחת בן צבי הענפה. יגול בהחלט נהדר. נראה אם תצליחו לשבור את השיא שנה הבאה. תודה רבה לכל העבודה. אז נכון שענף החקלאות הוא כבר לא ענף המרכזי בקיבוץ, וכיום התעשייה מובילה, אבל בכל זאת אנחנו מחוברים חזק לאדמה ואוחזים בתנובה די מרשימה. השנה אנו זוכים למופע הכלים של ענף הנוי, טרקטורים ותיקים לצד חדשים מקושטים על ידי הילדים. בהחלט מרשים. ולא רק ליאור אחראי לתפאורה, גם ענף הנוי תרם לתפאורה הטבעית בהחלט גאווה. פינת החי גם היא עושה חי לשנה. מקום מפגש פעיל, חיות ואנשים ואפילו ירקות אורגניים טריים. ופה יש פינה ייצוגית, ומי שאוהב ללטף חיות, הצוות נודע על המאמצים וההישגים. אז הנה, קצת... אז קצת נתונים מהשנה האחרונה, שגם אתם התרשמו מהתמונה, את הרפת הוותיקה מייצגת כאן דוגמנית מהשורה העגלה, כמו העגלה והעגלה, כמו שידוע, רפת שדות ים היא לחלב, אך גם למכירת עגלים ופירות תקנות לבשר, והשנה יצרה 3,377,000 ליטר חלב. חיות כפיים! במטעים יש לנו את ענף הבננות הוותיק, 445 דונם שהפיקו 3,200 טון יבול. חממות האננס גדלות ומתפתחות, 14 דונם מניב, 10 דונם בצמיחה והשנה ביבול, 58,000 ראשים. ובשטחי קיסריה, 55 דונם של זיתים המיועדים למאכל ולשמן. והשנה, שנת יבול ראשונה עם 2,900 ליטר שמן. תודה לעובדי ענף המטעים שדאגו לנו לביקורים טעימים. בקרם הזיתים, בזאטה, יש 270 דונם שהפיקו השנה 16,000 ליטר שמן. ובגדש, אנו מחזיקים עדיין ב-650 דונם חיטה לתחמית, 500 דונם כותנה ו-600 דונם בוטנים והבטיח לגרעינים. אז אם כן, יש כאלה ביקורים. בואו נזמין עכשיו את ילדי הגיל הרך לתהלוכת הביקורים המסורתית. צלנו על כתפינו. שער בנות הריקוד מתחילות להתארגן. גנגלים, בואו לכאן. קדימה.
שדותינו וגנינו הבשילו יבולים, קרנינו מקשותינו ביקרו פרי מילולים. קנים, קנים תפוחים, ענבים, ענבים ושקדים, פנו דרך לנו ביקורים איתנו. הא, הא, הסתות והחפלים, נפלא. כמו שאתם יודעים, שבועות נהוג להיקרא גם חג המים. המקור הוא במנהג יהודי צפון אפריקה שנהגו להטיף מים בחג, למזל שלא יונה להם רע במהלך השנה. וייתכן שהתזת המים באה להעיד על השפע היורד לעולם. אז הנה נתון מענף המים, הענף שמפיק לנו ומוכר מים לצרכני הקיבוץ. השנה הפיק 684,000 קוב. אז מה רע? מה רע? ארץ, חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ, זית, שמן ודבש. ומים? ללא ספק החיים שלנו כאן מלאי שפע. אורלינה, ענבר ותמר, בואו להתכונן לריקוד. ואם יש שפע, יש טוב, ואם יש טוב, יש שמחה, וזמן לאהבה. אז השנה, לריקוד סיום אחר ומפתיע, אני רוצה להזמין את הבנות הצעירות המקסימות, שעבדו קשה בחזרות. הכוריאוגרפיה של עינת אסטן כמובן, קבלו אותן בריקוד הפיתוי והחיזורים. Oh, no.
המקסימות על התעוזה ועל החזרות והעבודה הקשה. הכוריאוגרפיה של עינת יניב אפשטיין כמובן, שיש לה היום יום הולדת. יאללה, מזל טוב. תודה רבה. לפני שכולכם מתפזרים לארוחת החג ולסיבוב על הטרקטורים לילדים, אני רוצה להגיד תודה רבה לכל משתתפי הטקס. תודה רבה לכל משתתפי הטקס. תודה מיוחדת לאביב דגן ואדם שקט שעזרו פה בהפקה, לאמיר על ההגברה, לכל הצוות החינוך והילדים, לצוות הענפים, לכל מרכזי הענפים שבאמת עשו השנה מאמצים להביא את הכל. והשנה נתנו פה יד גם נקלטים ומועמדים שמגיע להם תודה, שבית שילה, שאני לא אשכח אף אחד, רועי בנתיה, נופריקה, עומר דקל, עמוד יגב שצילם את התינוקות, רותם שחר צילמה את התינוקות ויורם רוזנבלט. תודה רבה לכולכם, חג שמח, ארוחת ערב בחדר אוכל, לאחר מכן קפה ועוגה והרקדה למטה במועדון הבריזה. וכמובן תודה לאורית שמפיקה את הטקס כל שנה, וכל שנה מופיעה מחדש.